אני קבעתי עם אחורה באינסטגרם, בסדר? קבענו לדייט, היא מגיעה, אני רואה אותה מרחוק, אני מסתכל, אני אומר, היא מלא. מה זה? זה לא קשור לתמונות, זה זוועה. עכשיו, אני לא יכול להעליב אותה. גבר, אני יכול לשכב עם בחורה גם אם הוא לא נראה, אם לא נראה טוב בעיניו. אני 80% מהבחורות ששכבתי איתן, לא רציתי. לא רציתי, היה כבר, פשוט היה מאוחר מדי לסגת. זה הבחורה בפנים היא מעליבה אותך. אה, רוצה לצא לקפה? איכס. יא דוחה? אתה? מעז להתחיל עם אלה שכמותי? מתת אל האנושות? איך, עם הקל אני לא נוגעת בך. קודם כל, מי רוצה שתיגי בו עם הקל? אם זה נעים לי שיגעו בי... אה, זה כיף, יא. איך אני נהנה? אולי תביאי חברה ושתיכם תיגעו בי... גם למה שיהיה לך מקל? מה, את משה רבנו? למה אתה סתובבת עם הקל? מהצבתא שלי, המדוחה. בקיצור, עומד מחוץ לבר, חבר'ה, מחכה לה בחורה. היא מתקרבת, אני לא יודע מה לעשות, אני לא רוצה להעליב אותה מהלחץ שהיא באה, היא אומרת לי כזה, אתה עופר? אני אומר לה, לא, גם אני מחכה לו.